פותר את הבעיות שלך. בכלל לא. אם ככה, אז אין שום תקווה. לא, צוקו. אסור לך אף פעם להתייאש, אתה שומע? אם תיתן לעצמך להידרדר לשם, אתה עלול להיכנע לדחפים השפלים ביותר שלך. בזמנים החשוכים ביותר, תקווה היא הדבר שאתה נותן לעצמך. זאת המשמעות של כוח פנימי. המשפט הזה מאבטר הוא אחד מהאהובים עליי. לא רק בסדרה, אלא גם בחיים בכללי. יש רגעים שאני מרגיש שאני לא מספיק, שאני לא מתאים לאף אחד, לשום מקום, שאני לא קשור. לפעמים אני חושב על לוותר, להפסיק לרוץ, לקחת מה שהעולם מביא לי ולחיות עם זה. החיים קשים, זה לא חידוש לאף אחד. כל יום חדש זה אתגר חדש. אבל מה שמשנה זה איך אתה מתמודד עם האתגר הזה. אני לא חכם שזה מגיע להרבה נושאים, ואני ללא ספק לא פילוסוף. אבל דבר אחד שאני יודע בוודאות, זה שאי אפשר לוותר. אי אפשר להפסיק להיות מי שאתה. כי אתה זה הבן אדם הכי חשוב בחיים שלך. תאהב את מי שאתה רוצה לאהוב, תשנא את מי שאתה רוצה לשנוא, תתלהב מהדברים שמלהיבים אותך, תאכל מה שאתה אוהב לאכול, תשמח מהדברים שמשמחים אותך, תביע את הדעות שחשובות לך, ותהיה עצוב מתי שבא לך להיות עצוב, כי גם זה מותר. אתה בנוי מההחלטות שאתה עושה כל יום ויום. כל החלטה שתיקח, גם אם היא לטוב או לרע, זה השיעורים שאתה עובר כל שבוע, כל יום, כל שעה. זה מה שבונה את מי שאתה. ואתה תצליח, ואתה תזרח, ואתה תשמח, ואתה תגשים את כל החלומות שלך. תוציא את זה מהמשוואה. תפסיק לומר לעצמך, אני מקווה להצליח, או אני מנסה להצליח. זה רק עוצר את עצמך. תאמר עם כל הלב שלך, אני אצליח. לא רק אם דברים יסתדרו, לא, אני מקווה. אני אצליח. מתי שאתה מדבר כאילו כבר ניצחת, אתה תפעל שונה, אתה תחשוב שונה. אתה לא תקבל אופציה חלופית כי אין אופציה חלופית. אני אצליח. זה לא שחצנות, זה בחירה. תפסיק לקוות ותתחיל להציר. תמשיך לומר את זה עד שאתה מאמין בזה, ואז תמשיך לומר את זה עד שכולם יאמינו בזה. אני אצליח. אתה היחיד שמחליט על הגורל שלך. אז תהיה נועז, אתה מיוחד.